מי מאיתנו לא רץ לארון התרופות בכל פעם שכואב לו הראש או הגב? זה בהחלט הפתרון הכי קל ונגיש, אבל יש ספק לגבי היעילות של התרופות לטווח הארוך. בזמן האחרון, כחלק מהמודעות הגבוהה לאורח חיים בריא, החלו לצאת מכשירים טכנולוגיים שהמטרה שלהם היא לרפא אותנו בדרכים אחרות, לא תרופתיות ולא פולשניות. אבל האם המכשירים האלו באמת יכולים להחליף את התרופות? או שהתרופות הן הפתרון הכי טוב שיש לנו? את זה יצאתי לבדוק. אני אשמח לשמוע ממך מהן הדרכים המקובלות כיום לשיכוך כאבים. יש הרבה מאוד דרכים לשיכוך כאבים, החל מתרופות ואמצעים קונבנציונליים שונים, קנאביס וכדומה, ויש את הדרכים הטבעיות של הרפואה המשלימה, שזה טיפולי מגע ודיקור, טיפולי מים ושלל טיפולים של רפואה משלימה. בכאבים השטחיים שאנחנו רואים, אנחנו יכולים לראות את הכאבים למשל כתוצאה מאיזה קביעה פה או איזשהו משהו שהוא קשור לאיזשהו עצב שנפגע, ואנחנו רוצים לקחת ולהפיג את הכאב הזה, אפשר על ידי משחה מסוימת שהוא חומר שהוא מרדים, או שיכול להיות איזשהו חומר שאני מזריק לאותו מקום, כמו נבוקאין למשל, שמזריק לכאב שיניים כדי לשתק את הכאב. זה אחד. כאבים אחרים שהם יותר סיסטמטיים, יותר רחבים, כמו למשל כאבי ראש, כאבי בטן, כאבים בגפיים, כאבים בפרקים, לזה אתה כבר לוקח כל מיני חומרים, וכאן בהתאם למיקום הכאב, אם זה כאב ממוקם אז אתה יכול להזריק לאותו מקום, אם זה כאב בכתפיים, האורתופדים לא אוהבים להזריק סטרואידים למקום, או שהם נותנים תרופות שאינן סטרואידליות, מה שנקרא non-steroidal anti-inflammatory, ואלה בדרך כלל מקבוצת האספירינים, האקמולים, והם אמורים לקחת ולשכך את הכאב או להפחית אותו. העניין הוא שכל אחת מהתרופות האלה יש גם תופעות לוואי, למשל הארטופן, אם אתה לוקח אותו לאורך זמן, ישנם כאלה שהיום מונעים מלתת אותו למעלה מעשרה ימים בשל בעיות שמצאנו, גם בעיות בכבד וגם התקפי לב. כאבים אחרים שישנם, שהיום חלק גדול מהאוכלוסייה שסובלת, זה כאבי הגב. כתוצאה מהפעילות היומיומית שלא ברוכה לאחרונה, שאנשים ישובים כל הזמן, סובלים מכאבי גב. כאבי גב ודי מאמלל אותם. הדרך לקחת לטפל בכאבי גב, בדרך כלל לוקחים, מחממים את המקום, מקררים את המקום, משחות מקומיות שמנסות להרגיע, גם כבסיס של אנטי-אינפלמטורי. ישנם תכשירים שהם מזריקים למקום במידה ויש כבר דברים, כאבים יותר גדולים. יש כאלה שעוברים כבר היום לאקופונקטורה, שזו רפואה אלטרנטיבית, שעוזרת מאוד בשחרור של הכאב. וכמובן ישנם גם מכשירים אחרים, אלקטרונים, על ידי זה שאתה מעביר זרמים לאורך השרירים כדי להרפות אותם, ולחזק גם כן את המערכת העצבית עצמה על ידי שאתה מגרה אותה. אתה מפעיל את השרירים בצורה פסיבית וגם על ידי זה משחרר אותם. הטיפולים האלטרנטיביים, אני חושב, הם יותר טובים מאשר הטיפול התרופתי, שעד כה אני לא ראיתי משהו מוצר בעניין הזה, למרות שניתנים. אבל שוב, זה לשים פלסטר על כאב גדול. מה בעצם הבעיה בנטילת תרופות ובטיפולים הקונבנציונליים? הטיפולים הקונבנציונליים לא באמת מטפלים בשורש הבעיה, הם לא מטפלים בסיבות, אלא בתוצאות. כלומר, אם יש דלקת ויש כאבים, שיכוך הכאב לא מטפל במקור הדלקת. זאת אומרת, אנחנו יכולים להרגיש באמת חוסר כאב באמצעות תרופות, אבל זה סוג של עצימת עיניים, לא באמת טיפול שורש יסודי. בעוד שברפואה הטבעית, המשלימה, אנחנו רוצים להגיע באמת לשורש הבעיה. אם זה עניין של תזונה לא נכונה, ואם זה עניין של מתח, ואם זה עניין של שימוש לא נכון של הגוף, ויציבה לא נכונה, ושימוש לא נכון בעבודה. ולכן זה מאוד חשוב לטפל בשורש הבעיה, כי רק אז באמת ייפטר הבעיה. תרופות לא פותרות את הבעיה. מעבר לזה, לתרופות יש תופעות לוואי. בכל תרופה יש את תופעת הלוואי שלה, אם זה פגיעה בכבד, בכליות, במח העצם וכו'. כל
כל אחד מאיתנו הוא אינדיבידום בפני עצמו, סף הכאב שכל אחד מאיתנו הוא שונה. גם התגובה למחלה, לכאב, היא שונה ומשתנה. המטאבוליזם שלנו שונה, ככה שאתה צריך לקחת וליפול לכל אחד מאיתנו את התרופה שיכול לשאת אותה. כמובן שאם יש להם אנשים מבוגרים שיש להם גם בעיות נפשיות, אתה תיתן להם משהו, שהוא גם כן יהיה לו משהו פסיכיאטרי שתוכל לקחת ולתת לו את המענה עם כדור אחד לכמה דברים. לא שגם כאן יש לך את ההצלחה ב-100%, כי תופעות הלוואי יכולות להשתנות מאחד לאחד. ישנם אנשים שהמטאבוליזם שהם יותר נמוך, התרופה הזאת, אתה צריך גם לשנות את המינונים. ישנן תרופות שמבחינת האחוזים היא יותר טובה, יש איזו גם סקאלה מסוימת ברפואה שנותנת מאפיינים לכל אחד מהקבוצות של התרופות. בדרך כלל, ההתחלה שאתה נותן תרופה, היא בדרך כלל תרופה שתהיה פחות מזיקה, פחות התמכרות, ולאט לאט אתה רואה בהתאם לתגובה של האדם איך להתקדם מעלה. אני בדרך כלל מעדיף לתת את התרופות הפשוטות, התרופות שקשורות יותר לאנטי-אינפלמטורי, ומכאן גם להמשיך הלאה עם משהו משלים, אם זה צריכה להיות רטייה קרה, לאזור שהוא מודלק, או לקחת ולהניח איזשהו, לעשות עיסוי או מחטים, או ישנם המכשירים החדשים האלה שגם כן יש להם נטייה לקחת ולהפיג את המתח, שגם הוא גורם להגברת הכאב, אבל 100% לא שמעתי בשום דבר בחיים האלה. גם אלוהים לא הצליח לסדר אותנו במאת אחוזים, בשביל זה אנחנו מדברים עכשיו. אז הרבה בריאות. אז מה בעצם הכוונה בטכנולוגיות רפואיות? הכוונה למעשה למגוון רחב של מכשירים. מכשירים קטנים, ניידים, לייזרים, אולטרסאונדים קטנים, זרמים חשמליים, מגוון של מכשירים שאפשר להשתמש בהם בצורה מאוד קלה, מאוד פשוטה בבית, והם נותנים מענה למגוון רחב של בעיות רפואיות. מה היתרונות במכשירים האלה? קודם כל, שאפשר לעבוד איתם בלי כימיה, בלי תרופות, או לחילופין במינונים יותר נמוכים של תרופות. עכשיו, לעבוד עם פחות כימיה זה דבר מבורך. מכמה סיבות. קודם כל, הרבה פעמים אם אנחנו לוקחים תרופה לפתרון של סימפטום של בעיה אחת, לא פעם אנחנו מקבלים בעיה אחרת, תופעת לוואי שהתרופה יוצרת לנו ואנחנו צריכים להתמודד איתה. ולא פעם אחת אנחנו גם צריכים לקחת תרופה נוספת כדי לפתור את התופעות לוואי של התרופה הראשונה. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו גם רוצים כמה שפחות תרופות, כי אם אנחנו נצטרך בעתיד, ככל שאנחנו מתבגרים, כמובן שיש צצות עוד ועוד ועוד בעיות. עכשיו, אם אנחנו נצטרך בעתיד כן תרופות מסוימות, אז אנחנו לא יודעים בגוף מה קורה כשיש אינטראקציה בין התרופות. הרי תרופות זה חומרים כימיים, וחומרים כימיים יוצרים ביניהם תרכובות ומגיבים ביניהם. עכשיו, אי אפשר לבדוק אין ספור שילובים של תרופות, ולכן רצוי ועדיף כחלק מרפואה מונעת להתבסס על שינוי אורח חיים, אכילה נכונה, ספורט, מניעת סטרס, ואפילו שימוש בטכנולוגיות רפואיות, על מנת שלא להגיע למצבי אינטראקציה בין תרופות בתוך הגוף. כמה שפחות כימיה, מבורך. אז את יכולה לתת לי דוגמאות למכשירים שאת ממליצה עליהם לטיפול בכאבים? בהחלט. אבל קודם כל אני רוצה להבדיל בין שני דברים. כמו שבתרופות נותנים תרופה לשיכוך כאבים ותרופה נוגדת דלקת, גם במכשירים זה אותו דבר. אם יש לנו כאבים, אז השיטה הנהדרת להורדת כאבים
זה שיטה של זרמים חשמליים, או בשם הפופולרי יותר, TENS. זה מכשיר שלמעשה עובד על לרמות את המוח כדי לא להרגיש את הכאבים. הוא עובד יחסית מהר, אבל הוא לא מטפל. זאת אומרת, הוא לא מרפא את הרקמה הפגועה, ובמידה ויש דלקת, אז אפשר להשתמש בו נהדר, כי הוא יוריד את הכאב, אבל הוא לא ירפא את הדלקת. אז במידה ויש דלקת, אז כאן למדע יש שני אופציות לתת לנו באופן גורף מבחינה טכנולוגית. אחד, זה מכשירי אולטרסאונד, שזה מכשירים ותיקים, עובדים איתם המון שנים, גם במכוני פיזיותרפיה. יש לנו את האולטרסאונד עם העוצמה המלאה, הסוניק סטים, שהוא אולטרסאונד שמשך טיפול בסך הכל 10 דקות, ולעומת זה יש אולטרסאונד שהוא פיין שילד נקרא, שהוא נמוך עוצמה והוא צריך 6 שעות בשביל להגיע לטיפול אפקטיבי, אבל למעשה כל בן אדם, אפילו עם קוצבי לב או אפילו עם כל מיני בעיות שלמעשה אסור להשתמש באולטרסאונד רגיל, אפשר להשתמש בזה. ואפשר להשתמש בשימוש ביתי, אפילו לישון איתו, והוא עושה את העבודה. מבחינת טכנולוגיה נוספת לטיפול בדלקת, אז יש לנו את הלייזרים. עכשיו זה מאוד פופולרי להשתמש בלייזר, הוא מאוד נוח לעבודה, ולייזר נמוך עוצמה, למעשה מה שהוא עושה, הוא עובד גם כן ברמה של טיפול וריפוי הדלקת ברקמה הפגועה, וזאת הוא עושה על ידי זה שהקרן אור שיוצאת מהלייזר למעשה עובדת ברמת התא, גורמת לו לייצר יותר אנרגיה, ובכך משפרת לו את באופן טבעי את מערכת החיסון, והוא יכול, הרקמה יכולה להשתקם ולהרפא, ולאחר מכן, כמובן, אחרי שהדלקת עוברת, אז גם הכאבים עוברים. אוקיי, האמת שזה נשמע מעולה, אבל טיפה מבלבל. איך אפשר לדעת באיזה מכשיר לבחור? שאלה טובה. בשביל זה אנחנו כאן. יש לנו אנשי מקצוע שמכירים את הבעיות הרפואיות, ומכירים את מגוון המכשירים, והם למעשה מייעצים לפי איזה בעיה, איזה סוג של בעיה, וגם אפילו לפי תקציב של המשתמש, איזה מכשיר הכי נכון בעבורו. תודה רבה. Okay. מה הניסיון הקליני שלך בהצלחה של אולטרסאונד במכשירי TENS בריפוי דלקות ושיכוך כאבים? אני מטפל כבר 20 שנה בטיפולים שונים ומכשירים שונים. אני יכול להגיד שהאולטרסאונד באמת שדרג את משך הטיפול, כלומר פחות זמן, יותר יעילות, פחות כאבים בטיפול. כלומר, מדדים שהם מאוד חשובים למי שמגיע לטיפול, כי הרבה אנשים חוששים מכאב בטיפול ורוצים גם תוצאות יותר מהירות. והאולטרסאונד, אני יכול להגיד שזה הדבר שהכי באמת עוזר בעניין הזה, אבל השילוב כמובן נותן יותר סינרגיה ומשפר את התוצאות. אחרי שדיברתי עם רופאים ומומחים, הגעתי למסקנה שאכן אפשר לשכך כאבים באמצעות מכשירים טכנולוגיים. התרופות הן אמנם פתרון הפשוט ביותר, אבל הן לא אידיאליות בשל תופעות לוואי ואינטראקציות שעשויות לפגוע בתפקוד הגוף. במקרים בהם אפשר, הכי מומלץ לשלב בטיפול התרופתי גם מכשיר טכנולוגי. המכשיר הזה עשוי אף להביא להורדה במינון התרופות ולסייע לגוף בתהליך ריפוי. חשוב מאוד לזכור שאם אתם כן רוצים לרכוש מכשיר טכנולוגי, יש לעשות את זה רק במקום המתמחה במכשירים האלה. וכמובן, חשוב מאוד להתייעץ עם הרופא המטפל לפני כל שינוי במינון התרופתי. רק בריאות.